ערב טוב, שבוע טוב בנות, אורי וולף, מדריך הגנה עצמית, מקווה שהיה לכן ולמשפחותיכן חג פורים שמח ומהנה. השבוע אני רוצה לדבר איתכן על נושא של מבט. כשאני נמצא עם מבט למטה, אני משדר חוסר ביטחון. כשאני נמצא עם מבט מורם, אני משדר ביטחון. כשאני נמצא בסיטואציות, במצבים של הגנה עצמית, אני רוצה שהמבט שלי יהיה מבט לתוך העיניים, מבט שמשדר כוח, עוצמה וביטחון עצמי. אם אני אהיה במצב שאני צריך להגן על עצמי והראש שלי למטה, אני לא יכול להגן על עצמי, א', כי אני לא רואה מה קורה סביבי, ב', מי שנמצא מולי מבין שאני חסר ביטחון וינצל את זה לטובתו, ואם אני נמצא כאן, לא ממקום יהיר של אני מלא ביטחון, אז אי אפשר לעשות כלום, אבל אם אני נמצא פה עם מבט נוקב, משדר, העיניים משדרות המון, משדר שאין בי חשש, אין בי פחד, ואני נמצא כאן עם ביטחון עצמי, כמובן שהידיים עולות במידת הצורך. סימנתי גבולות, כמו שדיברנו בשבוע שעבר, סימנתי בצבע אדום את הגבולות, ואני משדר עם מבט נוקב את הביטחון שלי ואת חוסר הפחד שלי, שיפרתי את הסיכויים שלי בהרבה בהתמודדות המסוימת הזו. זה תקף אגב גם בעבודה מול מעסיק, מול בוס, מול מנהל, זה תקף בבית, מול בן זוג, מול בעל, לא חלילה מעודד אתכם לצאת ולהקות אותם, אבל כן, לשדר ביטחון. להראות, אנחנו כאן, אנחנו יכולות, אנחנו חזקות, ואנחנו בטוחות בעצמנו. מזכיר לכם, לשלוח לי בפרטי הודעות, שאלות. מזכיר לכם, להזמין לקבוצה עוד חברות. בהודעה הקודמת, שלחתי, צירפתי קישור. כל מה שאתם צריכות לעשות, לשתף את הקישור, ולשתף את הקישור עם החברות, שיתנו קליק על הקישור, וזהו, הם בפנים, הם בתוך הקבוצה, והם יוכלו ליהנות כמוכן מהטיפים פעם בשבוע. שיהיה שבוע טוב, ובטוח שלא נצטרך.